אפשר להתחיל. קוראים לי עומר שטרן, ואני רוצה להמליץ על הספר ג'רמי תאצ'ר מגדל דרקון. הספר משך את תשומת ליבי בגלל חיבתי לספרים המספרים על דרקונים, וגם בגלל שהייתי רוצה לגדל קצת דרקון בעצמי. ג'רמי הוא ילד חכם בעל כישרון ציור מעולה, שלאחר יום מתיש בבית ספרו מגיע לחנות קסמים, שבה זקן משונה בשם סמי אלימנס מוכר לג'רמי ביצה דרקון. ג'רמי עצמו לא יודע שזו ביצה, הוא חושב שהביצה היא כדור וגולה. לאחר מכן הוא יוצא מהדלת הצדדית של החנות ומוצא את עצמו מול ביתו. כאשר הוא מגיע לחדרו, מתיישב על כיסאו ופותח את המגילה שהגיע יחד עם הביצה, ואז מגלה ג'רמי שהוא מחזיק בביצה דרקון. הנה, לאחר כ3 שעות, הביצה בוקעת. בתוך הביצה בוקעת דרקונית זעירה, וגורלו נקשר בגורלה. הדרקונית קראה ג'רמי תיאמת, שהיא האם הדרקונית במיתולוגיה הבבלית. הדרקונית מתקשרת איתו, לא במילים, לא במחשבות, לא בשאגות ולא בתנועות. הדרקונית מתקשרת איתו בהקרנת תמונות, מערבולות צבעים ותחושות. לדוגמה, כשג'רמי רצה לשאול את הדרקונית אם היא בסדר, הלך למערבולת צבע זהובה לבנה, צירף תחושת שאלה, וענה לה בצורה דומה. או למשל, תיאמת הקרינה לג'רמי תמונה של מרק רביץ, המורה המורשע, מקפץ על רגל אחת, וצרפה לו את הנעל בין שפיטה. כשהדרקונית לצידו של ג'רמי, הוא עושה דברים שבחיים לא היה לו אומץ לעשות. בו להתייצב מול 2 בריוני בית הספר, הרווארד מוטון ופרדי הורג הצפרדעים. לא כולם יכולים לראות את תיאמת, נראה לי ג'רמי, כמו כלבים וחתולים, ומרגלים. לגילו ילדה מאוהבת בג'רמי. אני חושב שאולי בגלל האהבה החזקה של לילה, יכולה לראות את תיאמת שהיא חלק מג'רמי. לאחר הרבה הסתבכויות והמון מקרים מצחיקים, מגיע על ג'רמי מכתב מסמי אלימנס, ואומר שבקרוב ג'רמי צריך להחזיר את תיאמת. ג'רמי נבעט, הוא לא רוצה שיקום ממנו תיאמת, בכלל לא. הוא אומר שהיא נעשתה חלק ממנה ושהוא לא כדי שתלך. לאחר כמה ימים, ספרנית, זו שנתנה לג'רמי את כל הספרים על דרקונים ואיך לגדלם, לוקחת אותו לחנות הקסמים, עם כל השיניים של הפריעו הדרקונית, כל האורות שהשאילה. יחס. שם היא בונה מעין שער לעולם אחר, לעולם הדרקונים. ג'רמי נפרד בעל כורחו מתיאמת, והיא עוברת לעולם הדרקונים. ג'רמי עצוב מאוד, עד שלפתע הוא שומע את קולה של תיאמת בראשו. בעצם, כל הדברים הטובים שנתנו לדרקונית, אומץ וביטחון עצמי, שרו איתו גם לאחר שלך. אז באמת אפשר לומר שדרקונית נעשתה חלק ממנו. אני ממליץ בחום על הספר כי הוא מצחיק, מסקרן, פותח, כתוב יפה, והוא ירתק אתכם לכיסא אם תתחילו לקרוא אותו. הדמות האהובה עליי ג'רמי, כי הוא מצחיק, חכם, בעל חוש הומור אדיר ובעל אופי מתאים לגידול דרקון. השפה תורגמה יפה מאוד מאנגלית לעברית, אבל היו מקומות שבהם רואים שהיה קשה לתרגם. למשל, רחוב מיין ורחוב לא מיין. מה? באנגלית, מיין זה גם שם של רחוב כמו ארלוזורוב ונלסון, אבל גם רחוב ראשי. באנגלית יש את כפל המשמעות הזה, אבל בעברית הוא מתקלקל. הציורים היו ממש אמיתיים, כאילו אפשר להיכנס לתוכם. הם נצורו בעיפרון, ולכן אפשר לדמיין שג'רמי צייר אותם מעצמו. בקיצור, ספר מדהים, וכדאי לכם לקרוא אותו. אבל אל תנסו לגדל דרקון בבית.